לילה אחני גבלה הדסה הכין, אתה הדסה אחני מנגול אוח תארגה קורסן חכלדה הבכבה כהיה גבלה המנשבה דורנוזורנה אחני אי כלדק מחווה לגבלה אתה אחני הדסה יש אבייך כלדה אחני בדורנוזורנה הדסה כמחי ללואה
למי שלא יודע, הסיבה שאנחנו כאן בביתה של הזמרת הדסה ישורון, כמובן לרגל אלבום החדש, הוי נארה. הדסה, ספרי לנו מה המוצא שלך. אני ילידת הארץ, נולדתי בבנימינה, והוריי, האבא נולד בכורדיסטן בנרווה, והאימא נולדה באורמיה. אנחנו, מה שנקרא, אני מעורבת. השפה שאנחנו דיברנו בבית היא השפה הארמית, ולא הסורנית. זהו. באיזה שפה את שרה? אני שרה בהרבה. אני שרה בשפה הארמית, שגם היא מתחלקת לשני דיאלקטים. השפה הארמית מבית אבא, למשל, אנחנו אומרים אידה לך, ואתם אומרים הלוך לך. אז אני שרה בשני הדיאלקטים האלה, ואני שרה גם בקורדית סורנית, קורדית קרמנג'ית, בשפה הזכואית. כמובן בשלל שפות נוספות, ערבית, פרסית, טורקית, עיראקית, מרוקאית, מזרחית, ארץ ישראלית. זה מה שאני יודע, את שולטת בכל השפות. כן. מתי שאת מדברת בארמית שלנו, זה כאילו שאת נולדת בבית של הארמית שלנו. אנחנו לא מרגישים שאת מדברת בארמית שלכם.
הדסה, אם את יכולה להגיד זה כמה אלבומים עד עכשיו את הוצאת לאור? כן, אתה יכול לראות אותם כאן על השולחן. יש את הדיסק עד מתי, הל אימן בשפה הארמית מבית אבא. יש את הדיסק בשפה המזרחית, בעברית. הוצאתי משהו בעברית כדי ששאר הציבור, לאו דווקא דוברי השפה הארמית, ייהנו. וגם יש לנו כאן את הדיסק עידה יעני, בוא אליי. זה גם בשפה של אבא. אתם אומרים הלוך להגי. אחני כמרך עידה יעני. ועכשיו אני הוצאתי את האלבום החדש שנקרא הוי נארה. שהשירים שם הם גם בשפה הארמית שלנו שלכם, וגם בשפה הקורדית סורנית והקורדית קרמנג'ית. ובלי שום קשר אני גם הוצאתי עוד 2 אלבומים לפני הרבה מאוד שנים, בעברית כמובן, אשא תודה, עוד יפציע השחר, אלה 2 האלבומים, שלא שמתי אותם כאן כי אנחנו כרגע מתעסקים בשפה הארמית ולכן הם לא נמצאים פה על השולחן. יפה מאוד. לעניין האלבום החדש, מי החליט על שם האלבום החדש ולמה? טוב, האלבום החדש אני עבדתי עליו, הייתי אומרת רוב שעות היום, בני הבית, בעלי וכל השאר יעידו על כך, השקעתי עליו שעות רבות ובמשך שנה אני מדי יום ישבתי על האלבום, על השירים, אספתי חומרים, נעזרתי בהרבה אנשים ונתקלתי באיזשהו שיר אשורי דווקא, המנגינה היא אשורית והפזמון שם זה הוי נארה, והחלטתי שבינגו זה מצא חן בעיניי. הוי נארה, וכתבתי אני בעצמי את המילים לשיר הזה. אגב, בתוך האלבום יש 12 שירים, ש3 שירים מתוכם בשפה הארמית אני כתבתי אותם. שמיאנה עיזה, חזיאנה עיזה, התאכני חדן עמדו אנגה, הדסה, בשמה, הוי נארה, היה אחרי את האלבום תעזה הדסאיה, אתה שמחי לה, אנה פקונה אחתון רבא חושכונים די אנגה תעזה, רבא עיסה, אנה נושי רבא חושי, למה תקחתוניס רבא חושכון? شكلي شيخاني أيوة
תודה רבה להדס אגיאן. רבא חושניה. כמה שירים יש באלבום הזה ובאיזה שפות את שרה באלבום? בשפה הארמית, שהיא מתחלקת לשני דיאלקטים, ליוצאי כורדיסטן האיראנית מאורמיה, וליוצאי כורדיסטן האיראנית מאזור סננדאג', סלמניה, בשפה שאתה מדבר, וכמובן בשפה הסורנית והקרמנג'ית, כי הקהל היעד שלי היום הוא גם הכורדים בעולם, שמאוד אוהבים לשמוע ומזמינים אותי להופעות בחול, והרגשתי צורך להקדיש להם מישראל לכורדיסטן, שהנה אנחנו על המפה גם פה בארץ ישראל. מי עזר לך להכין את הדיסק הזה, את האלבום החדש? אוקיי. טוב, כמובן שהרבה השקעה, הרבה עמל, עד השעות הקטנות של הלילה, אבל אני נעזרתי בלא מעט אנשים. אחד מהם יושב איתנו כאן בקהל, אילן ישראל, שהוא כורדי סורני, שאתם תשמעו אותו בהמשך גם.